לנוכח המריבות הבלתי פוסקות בין חרדים לחרדים פחות, לדתיים לאומיים, לחילונים בבית שמש, מהרהר ראש הממשלה כך נמסר בחלוקתה של העיר. חלק אחד לחרדים והחלק האחר לאחרים. שחר אילן הוא סמנכ"ל עמותת חדוש, או חידוש, שאתם קוראים? חידוש. הלוחמת בכפייה דתית משווקת אידאה חילונית. בירושלים ולפנינו נמצא אריאל אטיאס, שר הבינוי והשיכון מש"ס. נפתח איתך, שחר. אתה מוצא שהרעיון הוא מתקבל לדעת? אני מוצא שהרעיון הוא לא ספק ראוי לבחינה רצינית, בחינה שבבסיסה עומדת הזכות לא רק של חרדים לקיים את אורח החיים החרדי, אלא הזכות למשל של הדתיים לאומיים של בית שמש לקיים את אורח החיים הדתי-לאומי, או של החילונים לקיים את אורח החיים החילוני. כי זה ברור לגמרי. אם בית שמש תישאר כמות שהיא, כלומר יימשך בה התהליך הנוכחי, שאנחנו מדברים על 30 אלף דירות מתוכננות, כמעט כולן לחרדים, המשמעות היא שכך וכך עשרות אלפים של לא חרדים בבית שמש, ייאלצו במוקדם או במאוחר לעזוב. איך אנחנו יודעים את זה? מעולם לא ראינו שכונה או עיר שהתחרדו, והתהליך לא נגמר בזה. בוא נשאר את זה כך. איפה החילונים והדתיים שפעם חיו בבני ברק? כן, לא, בני ברק הייתה עיר מעורבת, אבל נכון. כן, אבל למה ללכת רק לבני ברק? הרי אם אתה עושה דבר כזה בבית שמש, למה לא תעשה דבר כזה בצפת שהולכת ומתחרדת, בטבריה שהולכת ומתחרדת? הרי בסופו של דבר, בסופו של תהליך, חלק ניכר מערי ישראל תצטרך פשוט לחלק אותן לשתיים. אז למשל, אבל למה לשאול את זה רק על צפת ומקומות שבו יש קונפליקט קטן? בואו נשאל את זה לגבי המקום הבאמת חשוב, ירושלים. כי אם ראש הממשלה מעלה את השאלה העקרונית, אז, והתשובה לזה יכול מאוד להיות שבירושלים יש מקום לתוכנית רובעים אמיתית. כן, מה שקורה באופן טבעי, וזה כל גיאוגרף של אוכלוסיות, יאמר לך, שאנשים נוהגים לחיות ולגור בצד הדומים להם. התהליכים האלה של התרכזות אנשים הדומים אלה לאלה מתרחש כמעט בכל היישובים. אפילו בתל אביב, להוציא מרכז תל אביב, שזאת דווקא דוגמה מעוררת השראה של חיים משותפים, של חילונים מאוד וחרדים מאוד, חסידים, חסידי בלז, אם אינני טועה, בדרך כלל זה מה שקורה. אז או שמתרכזים בתוך שכונות, או מתרכזים בתוך ערים, אז תהיה עיר אחת גדולה, בית שמש כזאת, ויהיו בה כל מיני, וגם אזורי ביניים אפורים כאלה, ששם קצת חרדים או מעט חרדים. זה אולי הרעיון. אז נניח לחיים לעשות את שלהם. אז בכל מקום כזה, התהליך השינוי מלווה באלפי טרגדיות של אנשים שנאלצים לעזור את ביתם, לעתים בית שהם אוהבים. בבית שמש, האנשים האלה אומרים, אנחנו יוצאים למאבק. עכשיו, לא יחסרו דירות לחרדים בבית שמש, כיוון שכמו שאנחנו יודעים, מתוכננות של 30 אלף דירות. אומר ראש הממשלה, בואו נפתור את המאבק הזה. בכך שנחלק, ניתן ללא חרדים לנהל את חייהם, ואת החרדים לנהל את חייהם. כמו, אגב, שזו מדיניות שהממשלה כבר מקיימת בפועל. היא הרי בונה את מודיעין ומודיעין עילית. היא בונה ליד חדרה את חריש. ולכן, אני לא בטוח שזה יהיה אסון כזה גדול. אם זה יהיה הפתרון, ואני חושב שיהיה ברור. בוא נשמע מה חושב השר הבינוי והשיכון, אריאל אטיאס. הוא עדיין לא מוכן. עוד שנייה. כן, טוב, אז זה לא טוב. היה הרבה, אנחנו כולנו זוכרים בנוסטלגיה את התקופה שחיינו ביחד. כלומר, כולנו היינו מעדיפים שילדים חילונים, חרדים, דתיים, אבל אנחנו יודעים, אבל בפועל אנחנו במצב שבו יורקים ליד ילדה בת 8, בגלל שהיא לא מספיק צנועה. השאלה אם צריך להיכנע, או צריך לרוצץ את גולגולותיהם של אלה שיורקים, ולעשות סדר. זאת אומרת, לחנך אנשים להתנהג כבני אדם, בעזרת פעולות שהן לאו דווקא אנושיות במיוחד, זאת אומרת, לרוצץ גולגולות, טוב, אני מגזיק, בעזרת החוק, נגיד. אנחנו במלחמה שבו בצד אחד יש בריונים, ובצד השני יש אנשים שומרי חוק. ויש משטרה שאומרת, זה לא התפקיד שלי, זה מה שאמרה. לכן, יכול מאוד להיות שהפתרון הטכני הזה יכול להביא קצת שלום לבית שמש. אבל טוענים החרדים טוענים שלא צריך לקחת דוגמה דווקא מאותה קבוצה של סקריקים שנמצאת בבית שמש, וממנה להשליך על כל המגזר או הקהילה החרדית.
אבל זה הטענה של גפני, של האחרים. גפני אשם בשתיקתו. גפני אשם בזה שכשיש שערה סביב הסקרוקים, הוא לא אומר, גם אני חושב ש... גם אני חושב שיש בעיה מאוד גדולה, הוא אומר זה מסע הסתה. לא, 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 לא. לא, הוא אמר, היום ברדיו הוא בפירוש גילה אותה. הוא מגנדה אותה בלשון שלא השתבטתי שתי פנים. הכותרת ביתד נאמן אתמול הייתה מסע הסתה. עכשיו, אבל מעבר לזה... זה חוץ מזה. העשרות שיושבים באוטובוס הפרדה ורואים איך מתנכלים לאישה, אשמים לא פחות מהבריון הבודד. זה נכון, הבריון הבודד, לפעמים הוא עוד, אבל הם אשמים לא פחות.